רגע של מוסד. משה רבנו, איש האלוקים. משה רבנו, שעם ישראל ראו את האור שלו הגדול, פעם ראשונה. עומד כוח ועדתו, תן ואבירן, לחלוק על משה רבנו, לחלוק עליו. תאמר לו שהוא עשה הכל מדעתו. פעם ראשונה עומדים נגד ההנהגה שלו, משה אלוקים. כולם אחריהם. משה מתפלל בורא עולם, הולך אליהם עוד פעם אולי, יראו אותו, אולי בחזרה יעשו חושבים. משה לא כועס. לא, צריכים נגדו כולם. עד הסוף, אנחנו פה נעשה סדר, לא אתה מנהיג. מה טוב, נעשה לנו קורבן, כל אחד אביא משהו, ואולי זה, נראה מי יש שמבחר בו. ומשה רבנו, ריבונו של עולם, ראש העולם, אל תפן אל מנחתם. אל תפן אל מנחתם. המנחה שלהם, אל תקבל אותה. אומר רש"י, איזה מנחה? קורבן ציבור. קורבן ציבור שמקריבים, שם חלק שם, חלק קטן. אל תפן. רבותיי, יש להם חלק בקורבן ציבור. כמה זה? לא גרגיר? חלק את הקורבן לכמה חלקים. מה הוא מפחד? מה הוא מפחד? כמה יש להם שם במניה שלהם? כלום? 0.0 מה? בזה הוא משה פחד? הוא שם. לחלק הזה, אל תפן. הרב שטיינמן, כל בוקר נותן שקל לצדקה, הוא אומר, זה לזכר 6 מיליונים שנהרגו. כל יום, מה שמתן. אמרו מישהו, כבוד הרב, שקל אחד, 6 מיליון, מה הם יקבלו מזה? מה יהיה להם מזה? איך תחלק את זה? איך? אמרו לו, שמע, טוב. זה לא שקל, זה מצווה. שנותן צדקה זה מצווה. מצווה שמתחלקת, גם גרגיר זה נצח. אם זה שקל גשמי, אתה צודק, זה לא מתחלק לכלום. כשנופך אותו למצווה, זה מתחלק, מתחלק לחלקים חלקיקים, וכל חלק קטן הוא נצח. זה משה רבנו אמר להם. יש לכם אמנם, לכל עדתו, חלק קטן במנחה, אבל זה מצווה. אני מפחד מזה, מפחד מהמצווה שלו. יש פה חלק גדול, כמו שעולם. אל תפיל מנחתם. לחלק הזה הקטן שהוא נצח נצחים. אתה עושה מצווה, כמו דבר קטן. הגאון מבין. אשתו הייתה, את הפלא גדול, אשתה רבנית, שיש לה גאון מבין. אתה אוסף את צדקה, היא ועוד חברה שלה. עושים צדקות. למה? לאלמנות, ליתומים? אוספים. אמר לה פעם, תראי, אנחנו עוסקים בקודש כל הזמן. יש לנו כבר זקנות, בוא נעשה הסכם. מי שיפטר קודם בשמיים, ייפטר אליה מעלה, שיחזור להגיד מה הולך שם. ככה. טוב, 2 רבניות, הסכם. נפטרה אישה היא. כבר חודש, בא בחלום לוין, שוש לגון לוין, על אשתו. איך למעלה? מה אני אגיד לך? גן עדן. איך החלק שלי? מה בעלך, הגון לוין, מחכים לו שם, הגון לוין. תגידי לי מעלה. מי יותר גדול? אני או את? בשמיים. אמרתי, תרגיע את האמת. דבר קטן. פעם הלכתי, אני ואת, לסוף צדקה מאיזה עשיר גדול, לקלה יתומה. באנו שם, אני ואת, העשיר לא היה בבית, לא היה בבית, הלך. ירדנו. בלי כסף. כמה דקות, אני שמעתי, מגיעה המרכבה שלו, את העשיר הזה. אמרתי, הנה, הוא הגיע. הצבעתי עליו. חזרנו בחזרה, דיברנו אותו, הביא כסף. יפה, ליד המצווה. אמרו לי בשמיים, את הצבעת, את אמרת, הנה הוא הגיע, על זה קיבלתי שכר יותר ממך בשמיים. על זה שאני הצבעת, הנה אשר הזה הגיע, בשמיים, זה יותר גדול. אין לנו מושג מה זה כוח של מצווה. מצווה היא נצח, נצח נצחים. זה משה רבנו אומר בראש העולם. גם גרגיר שלהם זה נצח. על החלק הזה תשאיר בצד. תודה שהם תמימה, משיבת נפש.